אני הפחדים שלכם, החרדית, המזרחית, לא פוטוגנית, אישה. אני החצר האחורית שלכם, 200 קילומטר מתל אביב. אני האמא מהשכונה, שאת הילד שלה אתם מנשקים במסע בחירות שלכם. אני הבת של הזקנה מהמסדרון בסורוקה, אמא שלי, שגידלה אותנו בקושי. אני כל השחור של ישראל, אתיופים, חרדים, רוסים, מזרחיים, אלה שלא רואים באולפנים. אני הצ'חצ'חים, הזיעה, הקומבינות, מנשקת המזוזות, טקס המופלטה שלכם, זאת שגנבה לכם את המדינה. אז איך זה שהקומץ שולט בנו? אני דינה דיין ממצפה רמון, ואני מתמודדת על ראשות מפלגת העבודה. המפלגה שמדברת על פריפריה, במקום לתת לפריפריה לדבר. אני יודעת, זו לא תקרת זכוכית מעליי, זה קיר בטון. אבל כדי לחלץ את העבודה מהרפיסות שלה, כדי להחזיר את השמאל לשלטון, כדי להחזיר את האמון בעם, כן, גם זה שמחוץ ל-03, צריך לתת לפריפריה להוביל, על אמת, לא עוד מאותו הדבר. אנחנו שונאים ערבים, אנחנו פוגשים אותם יותר מכולכם ביחד. אנחנו קוראים את התחת בעבודות שחורות, ואין לנו דקה אחת להרים את הראש. את הילדים שלנו אנחנו שולחים לתת את הנשמה בכפיר ובגולני. אני דינה, ואני 1 מול 8. 1 מול חבורת גברים שעפים על עצמם, בטוחים שהם מקוריים, נועזים, שרק הם יכולים. אבל בינינו, הכל שכפול על שכפול על שכפול של אותו דבר כבר 40 שנה. אותו טון מתנשא, אותה אחיזה חזקה בכיסא. ואני יודעת, הם יתעלמו ממני. יגידו שאני הזויה, מופרכת, חסרת סיכוי, בלי שקל על הצורה ובלי מנגנון משומן. מה היא נדחפת בכלל? היא בסך הכל צריכה נשיקה. במקום פשוט לנשק אותם. אז יגידו. אבל אתם, מה אתם אומרים? תסתכלו סביבכם ותגידו לי, את מי אתם פוגשים יותר ברחוב? חבורות של מיליארדרים או נהגי מוניות עייפים? חברים מצהלה או את הקופאיות בשכונה? גנרלים יפי תואר או המג"בניק ההוא מהסיור? תכלס, באיזה צד אתם רוצים להיות? עוד שכפול של הבעיה או חלק מהפתרון?